יודעים מה קרה אתמול? אתמול ביום האחרון של חודש תשרי? ליקוי חמה. אמנם לא באזור שלנו, באזור אחר בעולם, אבל היה ליקוי חמה. מה זה ליקוי חמה? אומרת הגמרא במסכת סוכה, בדף כ"ט עמוד א', הוא אומר, לוקה החמה לוקה, סימן רע לגויים. סימן רע לגויים. ועוד יותר מזה, כתוב אם זה ביציאתה, בסוף החודש, ממהרת לבוא. בעזרת השם, הרע הזה יבוא על הגויים כמה שיותר מהר, אנחנו ננצח כמה שיותר מהר את המלחמה הזאת על העזתים, ובעזרת השם נהיה שמחים, ועם ישראל ינצח, בעזרת השם.